יש נשק? מה פתאום, איזה נשק? בוא, חבר, מה יש לך? מה רגע, נו, תוס. אתה יודע מי אני? אתה מכיר אני? אני מכיר אני, אני צריך להיכנס. אפשר רגע? לא. אני אעשה טלפון, חבל, אחי, פטרו אותך. דוואי, דו סבידניה. דוואי, סבור. נו, מתה. צביקה, בוא, שומר הרוסי שלך עושה לי בעיות, בוא, בוא תכניס אותי. ביי. היי. תביא גם צ'ייסר, תודה. איפה? שנייה, אחי. עידו שוהם. Ну кто это такой? Это Шоам, который с доктор Чаном поет. А, с доктор Чаном? Ну пускай тогда заходит. Вообще, вы попали. Церкви за усим хем. כן, לרקוד איתי!